ושלום לכם צופים קרים, כאן אין זוג המסגנים וגם חבר שלי מושיק כאן, ופה אני בסרבר במיני גיימס של, גם זה הפרק הראשון של GTA סאמפ. אז כן, זה הפרק הראשון ומקווה שאתם תהנו. מקווה גם שאתם תהנו מהאינטרו החדש ומהאוטרו הישן. סליחה שאני מקודם עשיתי בטעות את האוטרו בחצי של הסרטון. זה היה בטעות, כאילו בטעות אני העתקתי את זה. אז כן, מקווה שאתם תהנו מהגיימפליי. הפרק השני זה יהיה עם חבר שלי. וכן, מקווה שאתם תהנו גם מהגיימפליי עכשיו. יאללה, בואו נתחיל. נוב. לא נוב. יאללה, בואו ניתן פה, זה משעמם. ועכשיו אני אראה לכם גם את המכוניות שלי. שנייה, לא, בשיקו לא. עכשיו נראה לכם גם את המכוניות שלי. שנייה, אני מנסה לצאת. welcome to minigun. leave. היי. יופי, אני יוצא. סאלה, אז מכונית ראשונה זה BMW. מקווה, הנה. אוקיי, זה ה-BMW שלי. הנה גם סמל על ההגה. קדימה אין סמל. זה אחלה של ניטרו. המכונית השנייה, אם אתם תנחשו, זאת בוגטי. מקווה שאני רשום נכון. בעצם מכונית שנייה היא למבורגיני. יאללה. אז זאת היא למבורגיני. הופה. מה זה? יש שם משהו לשים של למבורגיני? טוב, כי זה למבורגיני. להגים. זה למבורגיני. כל השאר גת, יש לי פה גם טויוטה פריוס. שנייה, מה טויוטה פריוס? נכון. הנה טויוטה פריוס. המכונית הפרטית שלי במציאות זה טויוטה פריוס. הנה הייבריד קאר. איזה אחלה אוטו, חסכוני מאוד. אני ממליץ להורים שלכם או לכם לקנות אותה. דפוק. בוא ננסה להרוג אותו. שיהיה משהו, לא. איזה בן זמן. היי, זוז. תודה. בוא נתחפף מפה. נתחפף עם ה-BMW. לא. אני לא זוכרת בו. זה הונדה. קראתי לה פוני. בוגטי אני לא זוכר, אבל אני רוצה מאוד להראות אותה. אני לא זוכר אותה. רשמת אותה, מה שלך? רשמת אותה. בואי שנייה מחפש. לא רשמתי אותה. כן רשמת אותה. קיצר, זה הסרבר, ה-IP יהיה גם בדיסקריפשן, כמו בפרק הקודם. בוא ניקח אותו הזה. בקיצור, הפרק הבא יהיה עם חבר שלי מושיקו שהוא פה לידי. בקיצור, שנייה, נראה לי שאני זוכר עוד מכונית. זה עוד למבורגיני. שנייה.
עכשיו, אני רוצה להראות להם איך אני עושה דריפטים ממתקים, איך אני עושה צלחות עם הטרקטורון ואיך אני עושה רגע. זה משעמם אותם. תביא לי. טוב, עכשיו חבר שלי מתחנן עליי שיראה לכם מה אתה משקר? איך לעשות צלחות עם... איך קוראים לזה? עם גלגלים. נכון. יותר מהמכוניות, אבל מה? עושה כבר נורא. טוב, עכשיו זה מושיקו, חבר שלנו זאת. עכשיו נראה לכם איך עושים צלחות עם טרקטורון. גם אני נכה. זה לא קרה עכשיו אנשים, זה לא קרה. שנייה, אולי בעוד, תלחץ על קפסלוק. מה קשור ג'י? יואו. חכו שנייה, ממש מצטער על זה. קיצר לא משנה. נכון, כי אנחנו כבר בתוך מכונית, אז אי אפשר. עכשיו, מה דפק? אוקיי. עכשיו זה יעבוד. הנה. יופי. שנייה, אני שם את ה... קודם זה טרקטורון. עכשיו אני אתחיל להראה לכם איך עושים עם טרקטורון על שתי גלגלים. וכאן צריך ללכת למקום בלי הרבה אנשים. אוקיי, עכשיו נעבור לצלחות. זה ביצה יותר נכון. חבר שלי דפוק, שקוראים לו אנזו, לחץ על כפתור, עפתי מהטרקטורון. ממש. ייצור ולייק סאבסקרייב. לא משנה. אני אמשיך את הסרטון עוד כמה דקות. אוקיי, עכשיו ננסה לעשות את הרמפה הזו. לופ ורמפה זה אותו דבר מטומטם. עשה כבר נו. זהו. נו, עזוב את זה. ראיתם? הצלחתי. בקיצור, פה נעבור את הסרטון. בקיצור, מקווה שנהנתם מהסרטון של היום. כי אנחנו בטוח נהנינו. אז לייק, סאב. ואל תשכחו גם את הסובסקרייב. אני יודע שסאב סובסקרייב אותו דבר. לייק, סאב, סובסקרייב. קומט ויאללה ביי.